הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת פקודה, עמודים רש י' ח' עד רש כף, ואנחנו נמצאים באות תפשין י' א'. למדנו בשיעור הקודם שכל ההיכלות, חמש ההיכלות, הם סיוע להיכל השישי שהוא היכל הרצון, והוא כולל את כולם, והוא בחינת הנשיקין, התאחדות של רוח ברוח, כדי לעורר את שאר האיברים בהשתוקקות ורוח הזה, כדי שכל האיברים יוכלו להתקשר איבר באיבר כדי לקיים את אותה אהבה. האיברים התחתונים מעוררים את האיברים העליונים להתקשר אלו באלו. דווקא התחתונים מעוררים את העליונים, כי מישהו בחושך שהם האיברים התחתונים תמיד חושקים להיות באור, ולכן הם צריכים לרצות להתדבק בעליון. אבל לכאורה, מה צריך את התחתונים? אלא אומר שצריך אותם. ולכן הוויה לבד הוא לא שלמות, אלא הוויה אלוקים הוא שלמות, שהוויה מתאר את העליון ואלוקים את התחתון. כאשר מתדבקים זה בזה, זהו שם שלם לגמרי, שנקרא הוויה אלוקים. תפשין י' א'. ורזה דמילה, יעקב נטיל ארבע אנשים, וחל אילון בגבי, ואף על גב דהוקימנה, להימילה ברזה אחרא, דהוקיימה בן טרן אלמין, ורזה דחולה, כד יעקב נטיל היכלה, דהו שתיתה, נטיל וחליל בגבי, כל אינון ארבע אנשים, ארבע מלאכים, וכולו דווקי בהיכל הדה, אילן אינון ארבע ראשי נהרין, דכתיב ומשם ייפרד, והיה לארבעה ראשים. אילן ארבעה ראשים, אינון ארבעה נשים, נטל יעקב, נטיל החלדה, תפשין י' א'. בסוד הדבר, יעקב לקח ארבעה נשים, וכלל אותן בתוכו. ואף על פי שהעמדנו דבר הזה בסוד אחר, דהיינו, שהוא יעקב עומד בין בית עולמות, שבאצילות, בית עולמות שבאצילות שמכונים רחל ולאה, שלה זה היא אלמדית קסיה, ורחל אלמדית גליה. אם זה, למרות מה שאמרנו שם, סוד הכל, כשיעקב לקח אחד זה, שהוא אחד השישי, לקח וכלל בתוכו כל אלו ארבע נשים, שהם ארבע מלאכים, וכולם דבקים באחד הזה. אלו הם ארבע ראשי הנערות שכתוב, ומשם ייפרד והיה לארבע ראשים. אלו ארבע ראשים, הם ארבע אנשים שלקח אותן יעקב, שלקח אחד זה, וזה שלוש פעמים על אותו דבר. מה הוא רוצה להגיד לנו? אז אולי רוצה לומר שכאשר לקח את ההיכל הזה, הוא כלל בתוכו ארבע בחינות, והם ארבע אנשים שהם אותם אמונים שאחראים על כלל ישראל. כמו שההיכל השישי אחראי על כלל כל ההיכלות, כך הממונים האלה שלקח בהיכל הזה, הם ממונים
גם כן על כל ההיכלות. אולי זה רוצה להגיד לה. נראה הלאה. עוד תפשין י' ב'. גל. תפשין י' ב'. וכדי נקרא איי חלה, והשם קד יהיו לתו, כדי אמר, והשם הולך לפניהם יומם. והשם אמר, המחסה אני מאברהם. וחד התחבר יצחק, בהיכלה דבי דינה, דיקרי זכותה, כדי נקרי קולה והשם, לאנשה, לחייבה, כדי אמרו, והשם ימטיר על סדום וגומר. וכל הברז אחדה, כדקה יאות. ואז נקרא היכל הזה והוויה, כשהוא לטוב. כמו שנאמר, והשם, כוונה הוויה, הולך לפניהם יומם. והוויה אמר, המחסה אני מאברהם, עוד דוגמה, כשנתחבר יצחק בהיכל של בית הדין, שנקרא היכל זכות, אז נקרא הכל והוויה, להניש לרשעים, כמו שנאמר, והוויה עם טיר על סדום. והכל בסוד אחד כראוי, דהיינו, ששם הוויה הוא השפעה של טוב לעולם. תפשין י' ג' תפשין י' ג' אחד יעקב נטיל היכלה דה, כדי נקרא כל הרצון שלום, ודה הוא את רצון. ומכאן הוא להלאה, שרן, היכלין, להתחברה או להתקשרה אלין באילן, ואף על גב דתנינן, דרומית מזרחית, וחולה היו כחדה, אך היו רוחה ברוחה, דבקות האחדה. וכשלקח יעקב היכל זה, היכל השישי שנקרא היכל הרצון, שהוא גם היכל התפארת שבחינת יעקב, אז נקרא הכל רצון שלם. וזהו עת רצון. מכאן הוא להלאה. מתחילים היכלות להתחבר ולהתקשר אלו באלו. ואף על פי שלמדו. שסדר הייחוד הוא בהתחלה דרומית-מזרחית. שממשיכים מדרום שהוא חסד, למזרח שהוא תפארת. הרי שהדרום הוא העיקר, מדוע? ממנו מתחילים את ההמשכה ומידת החסד. וכאן אומר שהתפארת הוא העיקר. כי אומר שהתפארת הוא הכלל, הוא היכל הרצון. והוא העיקר. והוא קודם החסד. אז למה מתחילים מהחסד? הוא משיב. הכל הוא אחד. אין מחלוקת בין הדברים הנאמרים, בין זה שאנחנו אמרנו שמתחיל מהדרום, לבין זה שהתפארת הוא העיקר. כי כאן הוא רוח ברוח בדבקות אחד, שהוא סוד נשיקין. שבהם בסוד נשיקין, תפארת הוא העיקר, והוא למעלה מחסד. ושם שאמרנו שהדרום הוא העיקר שסובב על דרום דרומית מזרחית, שזה סדר הייחוד, שם הוא שעוד חיבוק. לא נשיקין, אלא חיבוק. ועל כן החסד הוא עיקר. וזה סוד ברכת אביך, שהוא סוד תפארת. גברו על ברכת הוריי, שהם חסד וגבורה. כי מרוב ברכות ונשיקין, נעשה חשוב יותר מחסד וגבורה, ונבחן למעלה מהם. אז כשיש חיבוק, החסד הוא החשוב. כשיש נשיקין, התפארת הוא החשוב.
לכן החיבוק של יעקב לא החיבוק. האיכות של יעקב הוא חשוב יותר, כי הוא זיווג די נשיקין שהוא גדול מזיווג די חיבוק. אבל אם נבוא לנשיקין לפני החיבוק, לא תהיה גם התעוררות לנשיקין. לכן צריך קודם חיבוק. ואפשר לומר אפילו קודם חיבוק השמאל, להתחיל את העבודה שיהיה חומר גלם לעבודה. אחר כך חיבוק הימין, אחר כך נשיקין. ואחר כך זיווג די יסודות. תשי"ד. ומכאן שרי אברהם דיו ימינה דיקרא אהבה רבה דקאמרן. ויהיו נטיל החלה דיקרא אהבה כדין שדיים נכונו. והתמליין מכל טוב לסבקה ולצנה כל העם מאחה. ואחד אליין שדיים נכונו והתמליין מגורך עם העילה, כדי לקרי החלה דה כל שדי כדקאמרן. ובה הסתפק כל אלמה כד התברי, דה כד התברי אלמה, לה יחי למקם בקיומה, ולה אבק קיים עד התגלי החלה דנתיל אברהם. ואחד התגלי אברהם בה החלה כדי נאמר לאלמה די. הסיפוקה להצנה מיני אלמה ולהתקיימה, ובגין כך כל שדי יקרי, כל שדי לכל הבי. מכאן מתחיל אברהם שהוא ימין, שהוא חסד את זירמפין, שנקרא אהבה רבה, כמו שאמרנו, והוא לקח ההיכל שנקרא אהבה. איזה היכל זה? היכל החמישי. מה כתוב עליו? אז שדיים נכונו. שהשדיים הם במקום נתינת החסד, בסוד הלובן של החלב. דיינו, השם שדי. ונתמלו מכל טוב לחלקל ולזון הכל מכאן. וכשהשדיים נכונו ונתמלו מתוך אהבה עליונה, אז נקרא היכל הזה אל שדי. כמו שאמרנו, באות תף רשמם. ובזה מצא כל העולם סיפוק כשנברא. כי כשנברא העולם, לא היה יכול להתקיים ולא היה עומד עד שנתגלה היכל הזה שלקח אברהם, ההיכל החמישי, היכל החסד. וכשנתגלה אברהם בהיכל זה, אז אמר לעולם די. כי יש סיפוק המספיק ליזון העולם ולהתקיים. שום זה נקרא אל שדי, שפירושו אל שדי בו לכל. דיינו לזון את הכל. וזה מקום הדדים של שם. עולים שליש עליון דה נצח ושליש עליון דה עוד להיות דדים. תפשין תתבב. תפשין תתבב. וזמין קודש הבריחו למעלה ילה, ולהתקנה לזימנה דעתי דכתיב, למען תנקו וסבעתם משעות תנחומיה, למען תמוצו והתענגתם מזיו כבודה. שעות תנחומיה וזיו וזיו כבודה, כלה יהיו בעיה היכלה, וכדין בעיהו זימנה כתיב, מי מילה לאברהם, העניק אבנים שרה, דהעניק אתה ליעבה ואברהם. והעתיד הקדוש ברוך הוא למעלותו ולתקן אותו לעתיד לבוא, שכתוב, למען תנקו וסבעתם משוד תנחומיה, למען תמוצו והתענגתם מזיו כבודה. שוד תנחומיה וזיו כבודה, הכל הוא בהיכל הזה. ואז בעת ההוא כתוב, מי מילל?
לאברהם העניק הבנים שרה. מילל גימטרי המאה. שרה, ראשי תיבות שופר ראש השנה. גם חומר המאור בשמש. כי העניק התלויה באברהם שהוא חסד. על ידי מהקולות האלה של דרגת הבינה, שהיא נקראת מי, אז היא העניקה בנים לשרה. היא העניקה בנים שרה. כי היא נקראת תלויה באברהם שהוא חסד. לכן היא העניקה לאברהם. הם היו גם הבנים שלה. למה אומר לאברהם? כי זה תלוי, הענקה תלויה במידת החסד. יש היום נשים שלא מניקות. זה, ההנקה זה נקודה, היא לא רק קשר ותזונה גשמית, גם תזונה נפשית. אז אם ככה היינו את בחינת יעקב אבינו שהוא באחד התפארת, והוא חשוב ועיקר בזמן הנשיקין, בזמן התעוררות האהבה הגדולה. אברהם הוא העיקר במידת ההשפעה, שהיא מידת החסד, שמשם יש את התזונה. יצחק הוא במידת הגבורה. בוא נראה במה הוא עיקר, תשט"ז. יצחק דיו שמאלה דקות שבריחו, אתר דמיני מיתנרין כל דינין דאלמה, ויוד רוע די שמאלה, שירותה דכל דינין, וכל דינין מתארי מתאמן. היו נטיל ואחיד ההוא אחלה די קרי זכותה, להתחברה דינה בדינה. ולמבי קולה קישור אחדה, בגנדאה היו דינה דיללה, ורשים אין דדינין קיימין בה. יצחק הוא שמאלו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא זעיר אנפין. שהוא המקום, צד השמאל, שממנו מתעוררים כל הדינים. כל הדינים שבעולם. והוא זרוע שמאל. התחלת כל הדינים וכל הדינים מתעוררים משם. זה הוא לוקח ואוחז ההיכל ההוא שנקרא זכות. מי לוקח? יצחק. שהוא היכל הרביעי. להתחבר דין בדין ולהיות לכל קשור, קשר אחד. משום שיצחק הוא דין שלמעלה, זה זעיר אנפין. ורשומות הדין עומדים בו. במי? ביצחק. בהיכל הזה. שיצחק לקח אותו. אז אם ראינו שאברהם לקח את מידת החסד, יצחק פה מספר שלקח את מידת הגבורה, וכל הדינים קשורים שם בהיכל הרביעי שהוא היכל הגבורה. תשי"ז. תשי"ז. ואחא את רש"י משמע קדישא דקרא אלוקים, וגין דאית אלוקים חיים, דיו לאלה לאלה. סתים מכולה. ואית אלוקים דיו בי דינה דיללה, ואלוקים דיו בי דינה דילתתה. הדאו דכתיב, אחרי שאלוקים שופטים בארץ. אלוקים אלהר, אז עד אלוקים חיים, כליל לילן דילתתה וחולה יוחד. וכאן נרשם שם הקדוש שנקרא אלוקים. כי אנחנו מדברים על היכלות דקדושה. ולכאורה אם היינו אומרים שיש דין, היינו חושבים שזה צד הסתרא אחרא. אומר לא כך. יש אלוקים חיים. שהוא למעלה, למעלה סתום מכל שהוא בינה. ויש אלוקים שהוא בית דין שלמעלה. דהיינו גבורה דזעיר אנפין. גם מצד הבינה דינים מתארים מינה. אבל זה נקרא אלוקים חיים. זה דין שלמעלה. ויש בית דין שלמטה. דיינו גבורה דזעיר אנפין. ויש אלוקים אז לא ככה, עוד פעם שם אלוקים הוא דין. יש אלוקים חיים שהוא למעלה, למעלה סתום מכל שהוא בינה.
ויש אלוקים שהוא בית דין של למעלה, דיינו גבורה דזירנפין, גם הוא נקרא למעלה, והוא מתכוון למעלה מחזה. ויש אלוקים שהוא בית דין של מטה, שהוא מלכות. זהו שכתוב, אך יש אלוקים שופטים בארץ. אלוקים מילה שהוא סוד אלוקים חיים, דיינו בינה, כולל לאלו של מטה, והכל הוא אחד. רק בזה צריך לדעת שכל צד עשית רעך בא מהמקום הזה של דינים. והיות והוא בא ממקום של דינים, אז הוא נקרא אלוהים אחרים. אבל חייב את זה להרכבה, למורכבות של הדבר השלם. וצריך את הדין, גם את השלילה במורכבות השלם. ולכן, גם את בחינת הדינים, אנחנו רואים במסגרת של הכלל. תפשין י"ח. תפשין י"ח. באה איכל היתר יצחק, וכלו שבעין ותרי נאורין, דכלילן ב, דמיניו התגזרו כל דינין דאלמה דלתתה. דכתיב בגזרת עירין פתגמה. והמי עקרון עירין. אלא בגין דחולו קיימין באה עיר, עיר השם צבקות, עיר אלוקינו. כל אינו נחלין לאלה, כל חד וחד יקרא עיר, כדכי אמרן עיר וקדיש. ואילן אינו עירין, דקיימין לגו וגו יחלה, דקיימין בעיר ובגין כך עקרון עירין. בהיכל הזה נתעורר יצחק שהוא גבורה דזירנפין, וכל אב אורות הכלולים בו, שממנו נגזרו כל הדינים שבעולם למטה. שכתוב בגזרת עירין פתגמה. ולמה נקראים הגזרות והדינים בשם עירין? אלא הוא, משום שכולם נמצאים בעיר הזו, העיר השם צבקות, עיר אלוקנו. כל אלו היכלות שלמעלה, כל אחד ואחד נקרא עיר, כמו שנאמר, עיר וקדיש. ואלו הם עירים, עירים העומדים בפנים בתוך ההיכל שנקרא עיר. משום שעומדים בעיר, משום זה נקראים עירין. אז הם לא מיוחדים יותר מאחרים, אבל גם הם נקראים עירין. עוד ממשיך לדבר על היכל הגבורה. אז עירין מתארין מינה. תפשין יוטט. תפשין יוטט. היכלה התקליל ביצחק וכל היו בהיכלה דאברהם. בגין דימינה אכלי לשמאלה. ותחה זה, כל חד וחד קליל לחברה. והאוקימנה דבגין דה אברהם עקד ליצחק. בגין לאכלה לבה דינה ולהשתקחה שמאלה קליל בימינה ולהשלטה ימינה על שמאלה. היכל הזה נכלל ביצחק, והכל הוא בהיכל אברהם, שהוא היכל החמישי, שהוא הראשון, מצד החסד גבורה. משום שהימין שהוא חסד, נכלל בשמאל, שהוא גבורה. הוא בו רואה. כל אחד ואחד, כלול בחברו. וכבר העמדנו, שמשום זה, עקד אברהם את יצחק כדי לכלול בו הכוונה באברהם, הדין שהוא יצחק. שימצא השמאל כלול בימין, הוא להשליט הימין על השמאל. אם לא היה עושה את העקדה, אז גם יצחק לא היה מתוקן, אבל גם הוא היה צריך את ההתכללות של קו השמאל. תפשין קף. תפשין קף. ועל דה הקוד שבריך הוא פקיד ליל אברהם. לקרבה הבריאה לדינה, ולהתקפה אלוי. ולה פקיד ליצחק, אלא לאברהם. ועלדה השתקח דה בדינה ודה בחסד וכל אחד. והתקליל דה בדה, ואחרי התקלילו איכלין תתאין בילאין. אז כאשר אנחנו מסתכלים על סוד העקדה,
זה נכון שיצחק פשט צברו מאליו, אבל גדול המצווה ועושה. אברהם אבינו נצטווה על העקדה, יצחק לא נצטווה על העקדה. לא נאמר ליצחק אבינו, קח לך את אביך ולך אל הר המוריה, ופשוט את צברך ותן לו לשחוטך לקורבן עולה. אלא דווקא לאברהם נאמר. לכן ציווה אומר הקדוש ברוך הוא את אברהם להקריב את בנו לדין ולהתחזק עליו. ולא ציווה את יצחק להיקרב, אלא לאברהם שהוא. כדי שאברהם שהוא חסד יכלול את יצחק שהוא דין. כי אם הוא לא היה בא, אם הוא לא היה כולל אותו בתוכו, אז הכוחות של יצחק לא היו באים ממנו, ממידת החסד. הוא עשה את זה לטובת יצחק, אבל זה בשביל שאברהם יוכל להעניק ליצחק. והכן נמצא זה בדין וזה בחסד, והכל אחד. שהרי נכללו זה בזה. וכך נכללו היכלות התחתונים בעליונים. תפשין כפלף. תפשין כפלף. כד נטיל יצחק איכל הדה, כדין כל היו לתו, דינה בזכותה. ועלדה ואי ברנש לדעין דינה, למידן דינה בזכותה. בגין דיור אז העילה, שלימו דדינה. בגין דלת שלימו דדינה, אלא בזכותה. דבל הדה, לב יהיו שלימו. דינה בזכותה, דה יהיו שלימו דמהמנותה, כגוונה דילילה. כשלקח יצחק החל הזה, אז נידון הכל לטוב דהיינו דין מזכות. ועל כן, צריך האדם הדן דין, לדון הדין מזכות. משום שהוא סוד עליון שלמות הדין. כי אין שלמות הדין אלא בזכות. זה בלא זה אינו שלמות. דין בזכות זהו שלמות האמונה, כן של מעלה. ההיכל הזה, שהוא היכל הרביעי, היכל הזכות, אומר שבגלל שיצחק לקח את ההיכל הזה, אז הוא תיקן את המקום הזה שהדין יהיה דין בזכות. ואם אדם רוצה להתחבר למקום הזה, אז גם הדינים שלו צריכים להיות דין בזכות. מה זה דין בזכות? דין בזכות זה אומר שיש חוקה לדין. והחוקה לדין, מה זה חוקה? שהוא שופט על פיה. שופט על פי חוקת החסד, שהיות ואברהם התקלל ביצחק בעקדה, אזי יש תיקון שיצחק קיבל את כוחו מאברהם. ועל כן, כוח הדין שבו ששולט על היכל הזכות, מוציא את כל הדין מטעם החסד. והוא נקרא זכות, לשון זכות של אברהם אבינו. אם כך, ראינו פה במאמר הזה את שלוש ההיכלות, הדגיש לנו את חשיבותו ועיקרו של היכל התפארת של יעקב, שהוא כלל הכל, ואת היכל החסד של אברהם, שהוא התחלת הכל, שהוא החסד, ואת היכל הזכות, שהוא היכל הרביעי, שהוא מבחינת יצחק, שממנו באים הדינים, בזכות העקדה, באו בדרך של זכות. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, על מה מצביעה העובדה שיעקב לקח ארבע נשים וכלל אותן בתוכו?
שאלה שנייה. כיצד ניתן ליישב את המחלוקת שמחד כתוב על היכל התפארת שהוא העיקר בסוד עת רצון, ומאידך למדנו שסדר האיחוד הוא מתחיל מהדרום, שהוא מידתו של אברהם, דהיינו ההיכל החמישי, היכל האהבה. אם כך, מהו העיקר? החסד או התפארת? שאלה שלישית. מה הכוונה שכאשר נתגלה אברהם בהיכל החמישי, אז אמר לעולם די? שאלה רביעית. מה תפקיד ההיכל הרביעי, שהוא היכל הזכות, לאחר שיצחק לקחו? שאלה חמישית. מה ההבדל בין אלוקים חיים לאלוקים שהוא גבורה דזירנפין, לבין מלכות? לא, שאלה לא טובה. תמחר, תרשום שוב, בבקשה. מה ההבדל בין בתי הדין של בינה, גבורה דזירנפין ומלכות? במה דומים ובמה שונים? שאלה הבאה, כיצד נעשה התיקון שיצחק, כאשר נכנס להיכל הזכות, נידון הכל לטוב? דהיינו דין בזכות. עד כאן היום, תודה רבה.